אני סבור שאם רוצים להעביר החלטות בכנסת, וכל פעם שנעביר החלטות, אנשים יתחילו לרוץ לבגד, כאיזשהו איום או איזשהו לחץ על הכנסת, זה פוגע בעיקרון הדמוקרטי של מדינת ישראל, שהוא בסופו של דבר מבוסס גם על הרוב עם זכויות מיעוט לצידו. חייבים לציין שבגלל קיומה של משמעת קואליציונית, זה לא באמת שהיה רוב של חברי כנסת שקיבלו את ההחלטה והתקיים איזה דיון דמוקרטי מעמיק, שבאמת שקל את כל השיקולים הרלוונטיים, ואז התקבלה החלטה, ואז אתה יודע, היינו בשמחה משלימים איתה. כן. הסיפור כזה, הכנסת מחוקקת חוקים, עוברים בכנסת, הולכים חברי כנסת אחרים, מגישים עתירה לבגץ נגד החקיקה של הכנסת, ואז בא חבר הכנסת מיקי זוהר ואומר, העתירות לבגץ של חברי כנסת לאחר חוקים הן זילות הכנסת. מילא בן אדם מבחוץ עותר נגד החוק, אתה יכול להבין, אבל אתה חבר כנסת יושב בכנסת, אתה עותר נגד הכנסת? ויש פה שאלה אמיתית, מהותית. אתה רוצה לדבר, אבל אנחנו, בכיוון שאנחנו תוכנית עם הטעיה לימין, אנחנו נפתח את דרור עידן. רק שנייה, אני לא מבין, ואם חבר הכנסת לא, אם חבר הכנסת לא יעשו את זה, אז 300 מיליארד הארגונים בעלי אותו שם, רק שמשתנה, יגישו את הבג"ץ. ועדיין לא. ועדיין יש משהו בזה, שחבר כנסת עותר נגד חוק של הכנסת. יש פה עניין עקרוני, יש פה עניין עקרוני. הכנסת, במובנים רבים, מאז אהרון ברק, שאנחנו מציינים עכשיו 40 שנה להתמנותו לבית המשפט העליון, מ-2018-1978, איבדה במובנים רבים את עצמאותה בגלל ההפיכה המשפטית שהוא יצר. שנת 95, תזכרו, שנת 95 אגב, אנשים לא יודעים. לא, זה התחיל... ברור, אבל שנת 95 שמה... תקשיב, זה התחיל ב-77, כשהוא היה יועץ משפטי, וממשלת המעבר של רבין, היא זו שמינתה, היא עשתה אז את ות"ת. היא, בזמן המעבר, היא שלטה. אנחנו עכשיו, הוות"ת... מאז היא התחיל. בסדר, אבל... כן. עכשיו תורך. מה, על הוות"ת? לא, על חברי כנסת שעותרים נגד חוקים של הכנסת. אני מודה שיש טעם לפגם בזה שחברי כנסת... המחרש שאוכל את הזנב של עצמו. אני מודה שיש טעם לפגם שחברי כנסת עותרים נגד החלטה שלו. מצד שני, אם זה היה ההפך, אתה יודע, אם יש פה רוב שכל מה נוגס ונוגס במיעוט ובזכות שלו להצביע וזה, אז... אבל יש זכות המידה, לא, אבל פה... אם בית המשפט זה מה שנשאר, אבל לא, אבל אני לא בעבר, אבל האופוזיציה יכולה... שהשופט יקבע? האופוזיציה יכולה... שהשופט יקבע? מה השופט מבין יותר מהם? מה השופט מבין יותר מחברי הכנסת? לא, זה לא עניין של מה הוא מבין. זה לא עניין בכלל. זה לא עניין של מה הוא מבין. קודם כל, אני בטוח שכל שופט מבין ממוצע, מבין הרבה יותר מחברי הכנסת ממוצע. זה לא עניין של רגע. אני בטוח שאתה טועה. זה לא עניין של מה השופט מבין או לא מבין. זה העניין כמה משקל יש לאלה שהם נבחרי ציבור להחליט מה יקרה במדינה הזו לעומת אלה שאינם. אבל תתייחסו, עכשיו אנחנו... רגע, אני רוצה... שנייה. השאלה שלנו לא עוסקת באקטיביזם השיפוטי. ברור, נגיד עמדתנו. אבל מדברים על משהו אחר. עניין גם בנראות שלו. מילא, בן אדם אחד לא אוהב את החוק, מישהו עותר. אבל חק שעותר נגד חוקים... זה חסר, זה חסר. ואם אחר נתניהו מחליט לפנות את כל השטחים, ובאים... אז אני הטוב. אני הטוב. לא חבר כנסת. אז מה, אתה עכשיו בפרוצדורות? זה סתם, זה חסר. לא, זה כבוד לכם. דווקא דוגמה טובה מה שהבאת, כי זה קרה. נו. אוקיי? ושופטי בגץ ביטלו את כתב האישום של... את ה... הגישו עתירה נגד סגירת כתב האישום נגד שרון. ממש באורח פלא, כולם אמרו, לא, חייבים, אפילו מישאל חשין אמר... תקשיב, זה הסכנה בבגץ. מישאל חשין אמר שבוא נגיד שזה בגלל ההתנתקות. זה הסכנה בבגץ, שהם פוליטיקאים. 10 מתוך 11 שופטים אישרו את ההתנתקות הבזויה הזאת. אבל עזוב, לי יש הצעה אחרת. אם בית המשפט משית הוצאות, מהכיס הפרטי של החק. אהבתי. הופה! אהבתי. שמעתם? זה רעיון יפה. אתה שולם את זה. לא מה...